היה פעם איזה אחד שהוא היה סוחר, אתה יודע מה זה סוחר ממולח? הוא היה מפולפל, הוא רצה לעשות כסף בזמן קצר. לא תשמע, רצה לעשות כסף בזמן קצר. אז מה הוא עשה? הוא קנה תרנגולת בשוק, והתרנגולת מטילה ביצים. אז הוא לקח את הביצים שלהם, של התרנגולת הזאת, הוא קנה ספרי מיוסי, והוא צבע אותה בזהב, את הביצים, צבע בזהב, צבע את כל הביצים, בזהב. לקח אותם לשוק והתחיל לצעוק, מי רוצה תרנגולת שמטילה ביצי זהב? מי קונה את זה? זה נוכל. מה זה נוכל? למה? הוא רצה לעשות כסף בזמן קצר, בלי הרבה עבודה. מי רוצה תרנגולת שמטילה ביצי זהב? יום, יומיים, שלוש, שבוע, שבועיים. מי קונה את הסיפור הזה? אנשים עברו שם, צחקו והמשיכו הלאה. פתאום הגיע אחד עם מצלמה על הצוואר. הוא הבין שעל מי מדובר? על תייר. תייר. הוא רואה אותו, לוקח את המצלמה ואומר לו, פיקצ'ר, טרח. מצלם פה, מצלם שם. הוא קרא לו, אמר לו, קם היר. אמר לו, תבוא לפה, תבוא לפה, נשמה תורה. הוא אומר לו, מה, יש לך משהו מעניין להראות לי? אמר לו, כן, יש לי משהו מעניין להראות לך. אמר לו, מה? אמר לו, יש לי תרנגולת שמטילה ביצי זהב. תרנגולת מטילה ביצי זהב? בחייך! אמר לו, אני יכול לראות? בטח! הראה לו את התרנגולת, הראה לו את הביצי זהב. אמר לו, וואו! כמה תרנגולת כזאת עולה? אמר לו, זה לפני הפיחות, $1,000. $1,000? תרנגולת $1,000? אמר לו, זה לא סתם תרנגולת, אני אומר לך, תרנגולת מטילה ביצי זהב, אתה לא לוקח כאן משהו פרש, אתה לוקח כאן משהו רציני, על משהו רציני צריך גם לשלם. אמר לו, $1,000 אני משלם. שם לו $1,000 על השולחן ולקח את התרנגולת. אמר לו, אבל אתה בטוח שהיא תטיל לי ביצי זהב? אמר לו, כן. יש איזה הוראות, משהו, שום דבר, תן לה לאכול רגיל, דורה, תן לה מה שאתה רוצה, הכל בסדר, היא תטיל לך יום, יומיים, שלוש, ביצי זהב, אתה עשיר. אמר לו, thank you very much, והלך. הוא לוקח את התרנגולת, זה הסוחר, שכרת $1,000, $1,000 פעם, זה היה הרבה כסף, חבר'ה, זה לא היום. $1,000, הדולר היה חזק פעם, היה רציני. הוא סופר את $1,000, מבסוט, עשה את השנתי שלו, שם את זה בכיס, הוא הולך הביתה. הוא מחכה יום, יומיים, שלוש, התרנגולת מטילה ביצים. ביצה מספר שלוש, מדיום, לבנה. הוא אומר לי, אשתו, אני לא מבין מה קורה כאן. הסוחר אמר לי שהולך להיות לי ביצי זהב. היא אמרת לו, תגיד, אתה נורמלי, אתה האמנת לו שהולך ל... איזה תרנגולת מטילה ביצי זהב? הוא אומר לי, וואלה, אני ראיתי. אני ראיתי. היא אמרת לו, אתה לא ראית. אתה אין לך שכל. לך מהר, תחזיר לו את התרנגולת הזאת. או שאני דורשת כתובה. לך מהר, תחזיר לו. אמר, אני אראה לו מה זה. סידר אותי. הוא לוקח את התרנגולת. עם הזה, הולך, אמר, מה זה, לקח לי את התרנגולת, בקיצור, מחפש אותו, אין, הוא... תפס אותו באיזה בסטה אחרת. אומר לו, עכשיו, הוא ידע, זה הסוחר הזה כבר ידע שהוא יבוא אליו אחרי יום, יומיים, שלוש, ארבע. אז מה הוא עשה? הוא בינתיים קנה שני עכברים לבנים, קטנים. הוא קנה אותם ואמר לי, שתות, תקשיבי, אני, כשאני אבוא, אם תראו אותי מגיע עם איזה אורח, אז תדעי לך מה לעשות, תכיני לנו שולחן כבר, כל טוב. שיהיה אוכל טוב על השולחן, ואיזה בקבוק יין יפה, ושיהיה ככה מסודר. אמרה לו, אין בעיה. הוא קנה שני עכברים, עכבר אחד הוא שם בבית, שישחק בקרוסלה. סגר אותו, ועכבר היה לו בכיס. והוא מגיע לשם וצורק, איפה הנוכל? איפה הנוכל? הוא רואה אותו, אומר לו, אתה מחפש אותי? הוא אומר לו, כן, סידרת אותי. אמרת לי, תרנגולת מצילה ביתי זהב, מה, אתה עובד עליי? אמר לו, מה, לא הייתי לך בזה זהב? מה, היא הפסיקה לעבוד? איזה מנחוס אתה. איך הפסיקה לעבוד? אמר לו, אני רוצה את הכסף. אמר לו, אתה תקבל את הכסף, אל תצעק. אל תרוס לי פה פרנסה. קבל את הכסף. אמר לו, איך אני אקבל את הכסף? הוא לא חכה, בוא נלך הביתה. אין לי פה מזומן עליי, בוא נלך הביתה, נלך את הכסף. אמר לו, אבל רק רגע, הוא מוציא את העכבר הקטן מהכיס. הוא לוחש לו כמה מילים ושולח אותו. הוא מסתכל, אומר לו, תגיד, זה נכון מה שאני ראיתי? אמר לו, מה אתה ראית? אתה דיברת עם עכבר? הוא לא ראיתי עכבר, זה עכבר, נשמה תורה, זה לא עכבר. אמר לו, זה יוליוס. יוליוס? אמר לו, כן, זה עכבר שמבצע. אמר לו, מה זאת אומרת מבצע? אמר לו, זאת אומרת, כשאני מדבר איתו, הוא הולך ומקשיב ועושה את מה שאני אומר לו. באמת?
אמר לו, כן. אז מה אמרת לו? אני אמרתי לו בסך הכל, שאני הולך הביתה לאשתי עכשיו, שתכין את השולחן, תשים לזה קברנה יפה, מגיע עורך חשוב. אתה רציני? אמר לו, בוא, עכשיו אתה תבוא, תראה את איתי ביחד. הם הולכים לבית, הוא פותח את הדלת, והוא רואה שולחן ארוך, קברנה על השולחן, ואת העכבר יוליוס מסתובב שם בקרוסלה. הוא אומר לו, I don't believe it! מה קורה כאן? אמר לו, זה רציני. אמר לו, אתה חושב שאני משחק משחקים? אמר לו, תגיד לי, וכמה העכבר הזה עולה? אמר לו, זה כבר לא, זה לא תרנגולת, נשמה טהורה, זה כבר יוליוס, זה עכבר אגדי, אתה רואה שאתה מדבר איתו והוא מבצע ישירות, אתה לא צריך לחכות. אמר לו, כמה זה עולה לי? אמר לו, זה $2,000. $2,000, זה המון כסף. אמר לו, נשמה טהורה, אתה רוצה להשתדרג בחיים, אתה רוצה להצליח? יש מחיר. בקיצור, הביא לו $2,000. הוא לוקח את העכבר, תופס אותו ככה מהראש, ואומר לו, עכבר, עכבר, לך לאשתי ותגיד לה שתסדר לי את השולחן עם קברנה באמצע. ושלח את העכבר. העכבר הזה עד היום לא מוצאים אותו. בקיצור, הלך לבית, הוא מחכה לאשתו, הוא דופק בדלת, רואה אותה קמה כולה עם השיער נפוח. הוא אומר לה, אשתי, איפה יוליוס העכבר? אומרת לו, איזה יוליוס העכבר? הוא אומר, אני שלחתי עכשיו את העכבר שיגיד לך שתפתחי לי פה שולחן, קברנה על המה, הוא לא דיבר איתך. הוא אומר, תגיד לי, אתה החלקת על קליפה של בננה? מה יש לך? על מה אתה מדבר? אתה היית יותר מדי בשמש, עדי? מה קרה לך? על מה אתה מדבר? איזה יוליוס, איזה עכבר? הוא לא אמר לך שתסדרי לי את השולחן עם קברנה? אתה יודע מה קרה לאשתו? באותו רגע שהיא שומעת שהוא אומר לה שהעכבר יוליוס לא דיבר איתך, היא אמרה לו, זהו, התחילה להגיד קדיש, התגדל והתקדש, אמרה לו, זהו, התחרפנת לגמרי, תגיד לי מה קרה לך? הוא אומר, אני קניתי עכשיו עכבר, הוא מדבר, שהוא מבצע במקום. היא אומרת לו, תגיד, מה עם הכסף של $1,000? הבאת את הכסף? אומר לה, לא, שילמתי $2,000 על יוליוס, הוא אומר לה. אומרת לו, טוב, זהו, אמא שלי צדקה. אמרת לו, אמא שלי צדקה. היא אומרת לו, אמא שלי צדקה, תגיד, אתה נורמלי, הוא עבד עליך. הוא עוד פעם סידר אותי. הוא סידר אותך. אתה סידרת את עצמך. מה עושים? אמרה לו, לך מיד ותגיד לו שהעכבר, שמה העכבר, שיחזיר את הכסף. אני אראה לו מה זה. הפעם אני באמת אראה לו מה זה. הוא הולך מיד, בינתיים זה יודע שהוא דלוק עליו אש, אז הוא בא לאשתו, אומר, תקשיבי טוב מה אני עושה. את יושבת בבית, בבית, אנחנו נבוא איתו ביחד, ואת צועקת, איה, איה, את חולה, לא מרגישה טוב. כשאני מתקרב אליך עם הנר, את קמה. אומרת לו, בעלי, מה שאתה אומר, קדוש. עד היום אני לא יודעת מאיפה אתה מביא שכירות, לא יודע מאיפה אתה מביא זה, אני סומכת עליך. בקיצור, הוא עושה בלגן, הופך את הזה, איפה הוא? איפה הוא? הוא אומר לו, מה העניינים? עזוב את העניינים, תפוס קריזה. איפה הוא? מה איפה הוא? הוא אומר לו, רגע, נשמעתי רגע. הוא אומר לו, מה יוליוס, מה יוליוס, סידרת אותי עוד הפעם. אמר לו, מה, איפה העכבר? מה קרה לו? הוא לא דיבר עם אשתך? לא הבנתי. הוא אומר, תגיד, אתה מסתלבט עליי? כאילו, הצלחת לעבוד עליי פעם אחת, אתה ממשיך עם זה? אמר לו, רגע, תרגע, נשמה טהורה, מה אתה רוצה? אני רוצה את הכסף עכשיו. אמר לו, אין בעיה, אבל אמרתי לך, אין לי פה כסף, בוא נלך הביתה, אני אביא לך את הכסף. אני לא גנב. אני יכול להיות שאני שקרן, אבל גנב. אמר לו, אין בעיה, בוא לבית. איך שהוא מגיע לבית, שמע את אשתו צרחות. אמר לו, מה קרה? What's happened? מה קרה? אמר לו, לא, היא קצת לא מרגישה טוב, אז יש לה הזיות, היא לא מרגישה, עזוב, זה בסדר, אני אביא לך את הכסף. אולי אנחנו מפריעים, אני לא רוצה להפריע. אמר לו, לא, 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 אתה לא מפריע, נשמה טהורה, אני אדם הגון, אם מגיע לך את הכסף, אתה תקבל אותו עד השקל האחרון, אפילו שאיבדת לי את יוליוס. אמר לו, הכל אתה תקבל. הם נכנסים לבית, אבל אמר לו, רק תן לי שנייה אחת, אשתי לא מרגישה טוב, כואב לי קצת הלב עליה, תן לי דקה אחת, אני... אתה בטוח, זה מהר? אמר לו, כן, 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 שנייה אחת אני. אני שנייה אחת, אני אקח רגע את הנר הקדוש, הוא אומר לו. נר קדוש? אמר לו, מה זה? וואט, מה זה נר קדוש? אמר לו, נשמה טהורה, תן לי שנייה, אל תפריע, אל תפריע. הוא לוקח את הנר הקדוש, הוא הולך אליה, מתקרב אליה, והיא, כמה? הולכת לכלים, מסדרת, דואגת, הכל בסדר. הוא אומר לו, I don't believe it. אני לא מאמין, amazing, אומר לו, מה זה הולך כאן, תגיד לי, זה לא נורמלי.
אומר לו, מה קרה לך? אומר לו, מה זה זה? אומר לו, זה הנר הקדוש. אומר לו, תקשיב. אומר לו, אשתי. הוא מספר לו על אשתו שיש לה כבר חצי שנה מיגרנה, הוא אומר לו. מיגרנה. עם החשה שלו בטוב. הנר הקדוש יכול לעזור? אומר לו, מה זה יכול לעזור? אומר לו, היא קמה כמו שד. עושה כלים, מסדר את הבית, מסדר את הילדים, הכל. אומר לו, אתה בטוח? אומר לו, 100%. סמוך עליי. אדי, סומך עליו או לא סומך עליו? אומר לו, וכמה, כמה עולה לי הנר הקדוש? כמה עולה לי הנר הקדוש? אומר לו, נשמה תורה, ברעיון עולה $4,000, אבל יש עכשיו הנחה לקראת החגים, $3,000, קריאה, אני מפסיד עליך. אני מפסיד עליך. אומר לו, $3,000, זה המון כסף. המון כסף. אמר לו, נשמה תורה, אתה רוצה, אתה רוצה להשתחת שרם בגרנות? נשמה, זה הכל בחירה שלך, מה שאתה רוצה. אבל זה אחרון. רק שתדע, זה אחרון, ויש לי איזה 4 חבר'ה שכבר התקשרו, ולא רוצה ללחוץ, אבל אני לא יודע אם בסוף הזה לא יעלה המחיר. אמר לו, רגע. Wait a minute. הביא לו $3,000. לקח את הנר הקדוש, הולך הביתה לאשתו. הוא מתחיל להתקרב אליה עם הנר. אומרת לו, מה אתה עושה? שלא תסוף לי את השיער, מה אתה עושה? אומר לה, חכי, סבלנות, אומר לה, סבלנות. זה עכשיו אומר לה, אמור להעביר לך את כל המיגרנות. איזה מיגרנות? איך יעביר את המיגרנות, הנר? זה הנר הקדוש. היא אומרת, לא, אלה, בכתי. יא בויה. אתה שילמת לו על הנר. כמה שילמת לו על הנר? זיל הזול, הוא אומר לה, לקראת החגים הוא יצא במבצע, רק בסך הכל $3,000. אומרת לו, אמא לה ואבא לה, אתה רציני, אתה שילמת לו $3,000 על הנר. אומר לה, לא עבר לך מיגרנות? איזה עבר, נהיה לי עוד יותר מיגרנות. מה אתה מדבר בכלל? הוא עוד פעם סידר אותי. אמרה לו, כן, אני לא יודעת כבר מה לעשות איתך. אמר לה, זהו זה. זהו זה, הפעם אני הולך אליו, אבל זה פעם אחרונה. עכשיו הוא בן אדם ידע, אמר, טוב, לעשות איתו זה פעם אחרונה, זה חייב, איך אומרים, לחסל אותו סופית. אי אפשר שכל פעם הוא יחזור אליי. כמה קומבינות אפשר לעבוד על בן אדם אחד? אז מה הוא עשה? הוא אמר שם לאשתו, תקשיבי, כשהוא יבוא אלינו לבית, אז הוא שאל איפה אני, אז תגידי לו שאני ביער. טוב, בעלי אני לא שואלת שאלות. אישה כשרה, עושה רצון בעלה, נוכל. אמר לו, אין בעיה. הוא מגיע, איפה הוא סידר אותי, אני אראה לו מה זה. אמר לו, רגע, אל תצעק, נשמה תורה. שלא תאיר את הילדים הקטנים, הוא נמצא ביער. הוא הולך ליער, והוא קולט אותו. אותו סוחר, איך קראו לו, שכחתי להגיד לכם, קראו לו יצהר. זה השם שלו היה, יצהר. אז הוא רואה את יצהר הזה, סיפור אמיתי, חבר'ה. הוא רואה את יצהר, הוא רואה אותו קשור לעץ. והוא שומע את יצהר צועק, אני לא רוצה להיות מלך! אני לא רוצה להיות מלך! ככה צועק. הוא מסתכל עליו. אומר לו, יצהר! מה קרה לך, יצהר? הוא אומר לו, מה קרה לי? אתה לא רואה מה קרה לי. אומר לו, מה קרה? הוא אומר, יש פה ממש מעבר ליער, יש כאן מדינה. שהם באו, תפסו אותי, נטפלו אליי. הרימו אותי באוויר, התחילו לשיר לשירים, ולהגיד לי, אתה המלך החדש, יחי המלך החדש. אמרתי להם, אני לא רוצה להיות מלך. קשרו אותי לעץ. לא רוצה להיות מלך, אני אתן לי את החיים הפשוטים, הקומבינות הקטנות, סדר אנשים כמוך, אין לי עצבים לזה להיות מלך. אתה יודע מה זה להיות אחראי על במלאכה, להיות אחראי על פועלים ועל זה, עזב אותי. אמר לו, אני רוצה להיות מלך. אמר לו, אם אתה רוצה להיות מלך, יש פתרון! אמר לו, מה הפתרון? אמר, תוריד את הקשר רגע, תוריד את הקשר בחייך, הכל בלי ידיים, תוריד את הקשר. הוא מוריד לו שם את הקשר, ואז הוא אומר לו, תעמוד פה ליד העץ, תעמוד רגע ליד העץ. שים את הידיים אחורה, אני לא יכול ככה לעבוד. אמר לו, תקשיב טוב, אני אקשור אותך עכשיו לעץ. ואתה תצעק, אני רוצה להיות מלך. וכשהם יבואו, אז אתה תהיה המלך. אה? מה אתם אומרים? קשר אותו שם על העץ. נתן לו קשירה, אתה יודע שהקשירה הזאת שאתה לא יכול לצאת ממנה? שאי אפשר גם לפתוח אותה? יש כל מיני סוגים של קשירות. אה, קשירה של הצופים. קשר אותו קשירה של הצופים.
והוא צועק, אני רוצה להיות מלך, אני רוצה להיות מלך. אני רוצה להיות מלך, הוא צועק וצועק וצועק, וזה יצר הלך הביתה, הלך הביתה, והוא עד היום צועק, אני רוצה להיות מלך. מי זה יצר? יצר זה ראשי תיבות. מה? יצר הרע, יצר הרע. תגיד את האמת, זה לא אנחנו. זה לא אנחנו. דחילק, כמה פעמים יצר הרע עובד עלינו? אומר לך, בוא, אני אפנק אותך, אני אתן לך, אני אעשה לך. בסוף אתה מוצא את עצמך עם מינוס, איבדת כמה שטרות, שילמת מחיר, והרגשה זיפת. כמה פעמים קורה לנו את זה? אומר לך, תשמע, עשה לך ככה, תיכנס בו, באבי אביו, באם אימו, בדודה דודתו, תיכנס בו. אתה נכנס בו, גם הפסדת אנרגיה, גם הפסדת פרסם, גם... לא יצא לך שום דבר. לא יצא לך שום דבר. כמה פעמים אנחנו נופלים ברשת של יצהר? נופלים וקמים, נופלים וקמים. אשתך זרקה לך איזה מילה, ואתה נכנסת בחזרה, ואמרת, אני לא יוצא פרייר, ואני אראה לה מה זה. ובסוף, בסוף, גם היא לא מעריכה אותך, גם יצאת סמרטוט, וגם בסוף היית אצל ההורים של השבת. אז כאילו מה, תגיד לי, אז מה, אתה יודע הרי את התוצאות. אז בשביל מה גם לשלם וגם לאכול את המכות? בשביל מה? זה יצר, זה אנחנו בדיוק. כל הזמן עובד עלינו יצר הרעה, כל הזמן עובד עלינו. אנחנו צריכים לדעת להיות חכמים. שלא בסוף יקשור אותנו ונצעק, אני רוצה להיות מלך.